הלאה, לא נכון, קדימה. מספר אחד שוער מוצ'קי מספר 16
שלושים סיובי מספר 25. כרטיס צהוב מספר 15. מספר 85.
כרטיס צהוב למוטקין. לא ראיתי מי זה. שוב למוטקין, קרא לי מספר 25. מספר 20!
שואל מספר 44. מספר 13. 9-9. מספר 5.
שלו, 12 יוצא, אחד נכנס. מספר 5 2 דקות למספר 20 נראה לי מספר 20
מספר 8. Thank you.
13. תודה. והגינותו של פיצה פרודוקט.